שלום לכם מהכנסת, אנחנו כאן עם עדכון חדשות כלכלי של ערוץ 99, ערוץ הכנסת ודה מרקר. שלום לראש האופוזיציה של יחימוביץ'. שלום צביקה. את לא הלכת להפגנה במוצאי שבת? לא, אני לא הולכת להפגנות באופן עקרוני. אני חושבת שהפגנות הן כלי מהמעלה הראשונה, כלי דמוקרטי של הציבור. ולנו, הפרלמנטרים, המנהיגים, יש שפע של כלים אחרים. אני לא נדחפת לפוטו-אופים, אבל הרבה מאוד מהחבר'ה שלי נמצאים. אז איפה קולה של האופוזיציה במחאה החברתית? קולה, הקול שלי... והקול של מפלגת העבודה הוא הקול שמבטא את התכנים של המחאה. הוא קול שקורא לכלכלה הוגנת ולחברה צודקת, לחלוקת משאבים הוגנת, לאחריות של המדינה כלפי אזרחיה, להפסקת הפרטת המדינה לידי בעלי הון, לרגולציה על התעשרות של מעטים על חשבון רבים, לזכויות של עובדים. היום חצי מה... הופעתי היום לפני נציגים של הסוכנות היהודית מכל העולם, וסיפרתי להם שבישראל 50% מהעובדים לא מגיעים אפילו לסף המס. הם נדמו מהנתון הזה. הקול שלנו, הקול שיוצק תכנים במחאה, וכמובן שחלק מהפעילים שלי הם גם פעילי המחאה. וההפגנה הזו גלשה לפסים אלימים. תראה, צביקה, היו שתי הפגנות. הפגנה אחת ביום שישי, שאגב עברתי לידה, לא נדחפתי אליה, אבל רציתי לראות איך זה נראה. שקטה לחלוטין. שיא היא האלימות בהתגלמותה. הרבה חבר'ה טובים, אכפתיים, נהרו אל סדרות רוטשילד, ומנגד היו גם פקחים של העירייה, גם סיירת ירוקה, ובעיקר שוטרי יסם, שפשוט יצרו עימות מכוון. במדינה דמוקרטית, כשהמון שקט צועד כדי למחות, המשטרה לוקחת צעד אחד אחורה. ולא נכנסת ויוצרת עימות פיזי מכוון עם המפגינים. יש כאן שינוי אסטרטגיה מוחלט של המשטרה לעומת הקיץ האחרון. הרי אם הייתה אותה התנהגות... יש פה יד מכוונת? אני חושדת שכן. אני חושדת שכן. מי כיוון את המשטרה לנקוט בצעדים כאלה? תראה, יש לי השערות, אני לא רוצה לומר אותן כאן. אני רק רוצה להגיד לך, זה לא יכול להיות... שהמשטרה של הקיץ האחרון הפכה את תורה לחלוטין והפכה למשטרה אחרת. בקיץ האחרון ראית שוטרים עומדים מחויכים בצד ומפרגנים למחאה ולא מתעמתים עם המוחים ומאפשרים למיצג הדמוקרטי המדהים הזה שהיה כאן וכל העולם סיקר אותו בהשתאות ואנחנו התגענו בו, אמרנו במה אנחנו שונים. זה היה בשנה שעברה התיכון. והשנה. רגע, צביק, אז תן לי לסיים. ואמרנו, תראו לעומת המזרח התיכון, שם מתעמתים עם מפגינים, מקים אותם, תראו איזה יופי, איזה דמוקרטיה. היום יש אימותים פיזיים מכוונים, יש מעצרי שווא. תראה איך בית המשפט שחרר אתמול את כל העצורים. המשטרה רצתה להאריך מעצר, בית המשפט שחרר אותם מיד ואמר שאין סיבה לעצור אותם. יש כאן בפירוש דיכוי, דיכוי של כל ניצוץ של מחאה, כי... כולם זוכרים, הרי אם אותו כוח, או רבע מהכוח הזה היה מופעל נגד האוהל, שהקימה דפני ליף לפני שנה בסדרות רוטשילד, לא הייתה מתעוררת מחאת הקיץ. אז מה את עושה כראש האופוזיציה אחרי הדיכוי והיד המכוונת שאת טוענת? אני עושה כל שביכולתי, בכל מישור אפשרי. קודם כל, אני מציעה את התכנים האלטרנטיביים ואת האופציה השלטונית האלטרנטיבית לממשלת נתניהו, שהיא ממשלה קפיטליסטית, קיצונית, שהולכת לפגוע בתקציב הזה באזרחים באופן חסר תקדים, ובגלל זה היא גם לא רוצה מחאה. אבל בנושא הגנה על המפגינים, האפשרות שלהם להפגין, מה את הולכת לעשות? אני עושה כל שביכולתי. אני שוחחתי אתמול עם השר לביטחון פנים, והייתה לנו שיחה לא פשוטה. אני לא רוצה להגיד מה הוא אמר, כי זאת הייתה שיחה בארבע עיניים, אבל אני מתכוונת לפעול בכל דרך אפשרית כדי לאפשר. אתה יודע מה, צביקה? יש ויכוח כלכלי בישראל. בין סוציאל דמוקרטיה לבין קפיטליזם קיצוני, בגדול. אבל אין ויכוח על דבר אחד. ישראל היא מדינה דמוקרטית, והיא חייבת לקדש את ערכי הדמוקרטיה. ובמדינה דמוקרטית אנחנו לא יכולים לראות יסמניקים גוררים בכוח ובאלימות מפגינים. המשטרה היא זרוע הביצוע של ממשלת ישראל, של הריבון, וחלה עליה אחריות מאוד גדולה, לרגישות, לסובלנות.